אין זאת, הטבלה בעצם חלק שני של מה שראינו בתחילה, אבל יש לנו פה הרבה יותר פרטים, כפי שראינו, שהליכוד וישראל ביתנו התאחדו, ויש לנו עכשיו את הליכוד וביתנו, הליכוד ביתנו, הם בממשל, הממשלה נמצאים כמובן, והכתבה הזאת, כפי שמענו, הופיעה בספר דברים שלפי הגאון מווילנה, היא כנגד האלף שלנו, והפרשות האחרונות בייחוד. כל זאת מעניין ביותר כאן, דברים שראינו, חוץ מזה שכמובן שיש לנו תשע"ג השנה, יש לנו את נתניהו, כמובן שהוא ראש, ואת ליברמן. רק כפי שאמרנו, השינוי הזה ביחס של נתניהו למפלגות הדתיות, האורתודוקסיות בעיקר, הן תוצאה של ההשפעה של ליברמן, ללא ספק, אלא הוא כבר הכריז בהתחלה, צריך לגייס כל בחור מגיל 18, כלומר זה בעצם חורבן, חורבן הארץ, כפי שחזל אומרים, עמדות העיר רגלינו בשערייך ירושלים, הצבא, מלחמה, עמדות העיר רגלינו, אומרים חזל, במלחמה הם מצרות שערייך שלהם שלומדים תורה. כן, ראינו זה ששת הימים, את הכוח של הלימוד. בכל זאת, ללא ספק שההשפעה של ליברמן בעצם היא הביאה את נתניהו כנראה לשנות את דעתו, גם הוא מסכים בשוויון בנטל, וגם, כפי שכך אומרים, נוטה לקבל המפלגות אחרות ולא את החרדיות. בכל זאת, מה שמעניין פה, רואים פה, כפי שראינו גם שליברמן השם ממש באותו דילוג, ליברמן השם בשינוי הזה, והשינוי הזה, כמובן, תשע"ג, השנה מופיעה, ומה שזה יכול להביא, זה באמת מפחיד, זה מה שהפסוקים אומרים פה. אבות טוב דיון מהר מעל אדמה, כן, לעבד את האדמה, וזה לצערנו מה שרואים כבר, המונה בדרך, ומי יודע מה עוד בדרך, ולא תאחון ימים עליה, אפילו אלה שהיו, גוש כתיף, כן, לצערנו, נותקו משם. והפסוקים האחרים גם מזהירים, זה בלתי תבוא אל הארץ הטובה, אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, כן, צריך להיזהר, ברגע שפוגעים בתורה, שבת, כפי שחזל אומרים לנו, אנחנו מסכנים את הקיום שלנו בארץ. ויש לנו עוד פה פסוקים, ישמר לך, שמר נפשך מאוד, פן תשכח הדברים, תיזהר מאוד, שתשכח את מה שהתורה אומרת, כן, קבלת תורה בסיני, את הדברים אשר עיניך, מה שראו עיניך בסיני, ויאסור לבך. והלימוד הכי חשוב, השם אלוקיך, הוא נותן לך את הארץ הזאת. ברשתה השם הוא נותן, לא האום המיוחדות, לא אירופה, לא ארצות הברית, כי אלה עושים הכל כדי שלא תהיה בה, כן? אם כן, חשיבות טבלה הזאת גדולה בימים האלה, שאנחנו רואים כבר שסכנת החמאס גדולה, ודברים אחרים מסכנים את הקיום בארץ. אם כן, תן השם באמת ונבין, שרק על ידי שמירת עבר המצוות, יש לנו את הקיום, זכות קיום בארץ, ואז נתנצל מכל הסרות, והסכנות שעומדות עלינו בימים אלה.